בגלל שלאדם היה ריפלוקס, ובעיקר פלט הרבה, לא צעק ולא התלונן, אבל הפליטות היו מרובות והוא הייתה גם קצת, היה עיכוב בגדילה. הרופאים קבעו שזה ריפלוקס פיזיולוגי מוקצן, הם המליצו אם אני רוצה להביא לו תרופות ולא רציתי, הגעתי לשנן ואחרי שני טיפולים היה שיפור משמעותי בפליטות ואני מאוד מרוצה. תודה.